ממשיכים בסדרת השיעורים בענייני שולחן ערוך אבן העזר. והפעם הכותרת של השיעור זה שיעבוד של ערב לכתובה ולשטר התנאים. אז יש גמרא במסכת בבא בתרא, לקראת ממש סוף המסכת. מסכת בבא בתרא זו המסכת הכי ארוכה בש"ס, קוף עין וו דפים. 176 דפים יש במסכת בבא בתרא. מעניין שפרשת נשוא, שהיא הפרשה הכי ארוכה בתורה, יש בה 176 פסוקים, ופרק תהילים הכי ארוך, פרק קוף יוטט, כמדומני שגם פה יש 176 פסוקים. כל פנים, מסכת בבא בתרא, מסכת ארוכה, קדושה, מלאה, ולקראת סוף המסכת, יש שם סיפור מעניין. תראו את דף המקורות שאני אשתף איתכם עוד רגע קט. כתוב בדף קופה עם דלת. דף קופה עם דלת המוטבט, במסכת בבא בתרא, כמו שאמרתי. הגמרא אומרת, במקור מספר אחד, משה בר עצרי, ארבה דקטובתא דקלטי אבה. רב אונה ברי, צורבה מדרבנן אבה, ותחיקה למילתא. מה פירוש השורה הזאת? היה יהודי, קראו לו משה בר עצרי, הוא היה ערב לכתובה של הכלה שלו. כלומר, כאשר הבן שלו התחתן, והבן מתחייב בכתובה לכלה, כך וכך סכום של כסף, אז הכניסו ערב לכתובה, לסכום הזה. אנחנו היום לא מכירים כל כך מציאות שיש בכתובה ערבים. בשטר של התנאים, שנדבר עליו בהמשך, שנוהגים האשכנזים לעשות בעת האירוסין, שם באמת יש ערב קבלן מצד הכלה, ערב קבלן מצד החתן. אגב, השיר ששמעתי בתחילת השיעור, מי שהספיק לשמוע, זה שיר שנקרא שטר התנאים של אברהם פריד, שזה בעצם התנאים בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. ויש שם ערב קבלן מצידנו וערב קבלן מצד הקדוש ברוך הוא. זה שיר מפורסם, מאוד ישן, של אברהם פריד. כל פנים, אנחנו לא מכירים מציאות של ערבים בכתובה. יש עדים על הכתובה כמובן, אבל לא ערב, לא מישהו שהוא ערב לפרוע את החוב אם החתן לא ישלם את החוב, אבל משה בר עצרי הוא באמת היה ערב לכתובה של הבן, של הכלה שלו. השטר הזה, הכתובה, זה שטר ששייך לכלה, לאישה. שטר חוב שנמצא אצלה, היא בעצם המלווה, היא אמנם לא הלוותה שום דבר, אבל היא בעצם המלווה, והשטר חוב נמצא אצלה. ומי היה הבן של משה בר עצרי? הגמרא מספרת, רב אונה ברי, צורבה מדרבנן אבה, ותחילקה למילתא. הבן של משה בר עצרי זה המורה המפורסם, רב אונה, שאנחנו מכירים אותו, מכל רחבי הש"ס. ותחיקה למילתא. מה זאת אומרת תחיקה למילתא? הזוג הזה, רב אונה, ואשתו חיו בצורה מאוד דחוקה. לא היה כסף לכלכלת הבית, לא הייתה פרנסה, והיה באמת, היה להם מצב כלכלי קשה, דחוק. אמר אביי, ליקה דניזל דנס ואיצה לרבונה, דנגרשה לטוויטו, וטייזל וטיגווי כתובה מאבוע, ויעדר נעדרה. אומר אביי, אי אפשר, אין איזה מישהו שילך וייתן עצה טובה, עצה טובה של עורך דין טוב לרב אונה? מה העצה הטובה? שרב אונה ילך ויגרש את אשתו. ברגע שהחתן מגרש את הכלה, שזוג מתגרש, ואם הכלה לא עשתה שום דבר רע, היא לא עוברת על דת יהודית, היא לא מורדת בבעלה, אז היא זכאית לקבל את הכתובה שלה. רב אונה, בגלל שהוא עני ודלפון ואביון, לא יהיה לו כסף לשלם לה לכתובה, אז למי היא תפנה? היא תפנה לשוור שלה, היא תפנה למשה בר עצרי, שכנראה משה בר עצרי הזה היה לו כסף.
ואף על פי שהיה לו כסף ונכסים, הוא לא עזר לבן שלו. לא יודע למה, הגמרא לא מספרת פה יותר מדי פרטים, הייתי מצפה מהאבא שיעזור לזוג הצעיר, לבן, לא יודע אם זה זוג צעיר, אבל שיעזור להם. אבל הוא לא עזר להם, והיה לו. אז אומר אביי, בוא נציע, אין מישהו שילך לרבונה ויציע לו עצה, עצה כזאת, עצה ארמומית, עצה שעורך דין טוב, שמכיר את כל החוק, שהוא יבוא ויציע עצה לרבונה שיגרש את אשתו. היא תלך תקווה את הכתובה ממשה בר אתרי, הכסף של הכתובה זה 200 זוז, זה סכום שמספיק לשנה שלמה, כן? 200 זוז בלי התוספת. ואז היא תקבל 200 זוז, ואז רבונה ילך ויתחתן איתה מחדש, ועל הדרך גם יקיים מצווה של מחזיר גרושתו. אז אין מישהו שילך לרבונה ויציע לו את העצה הזאת. ככה אביי מציע עצה לרבונה, לעשות מה שנקרא גירושין פיקטיביים. אמנם זה לא גירושין פיקטיביים, הגירושין יהיו גירושין אמיתיים. כלומר, אם באמת אחרי הגירושין פתאום אשתו של רבונה תחליט שהיא לא רוצה לחזור לרבונה, אז הרשות בידה. אבל מכיוון שיש ביניהם אהבה ואחווה, ורק מה שחסר ביניהם זה הכסף, אז הם סומכים אחד על השני. אני אגרש אותך, תקבלי את הכתובה, יהיה לך 200 זוז, אני אחזיר אותך, ואז אני אקיים מצווה של להחזיר גרושתו, ואז בכלל גם יהיה לנו 200 זוז לפרנסה לשנה שלמה, נוכל אולי לעשות מזה איזה ביזנס משהו, לקנות דירה, להזכיר אותה, נוכל לעשות, נוכל להתפרנס. אז אומר אביי, למה אין אף אחד שהולך לרבונה ומציע לו את העצה הזו? אמר לי רבה, ואי אדירנה הנעת נעת. כן? כתוב במשנה שכל פעם שהולכים לגבות את הכסף מהערב של הכתובה, אז הערב הוא לא פרייר, והוא צריך לדעת שאולי עושים עליו קנוניה, אולי עושים עליו סיבוב מה שנקרא, והבעל מגרש את אשתו בשביל שתגבה את הכתובה מהערב, ואחר כך היא תחזור ותתחתן עם בעלה, אז כדי שהערב יהיה בטוח שלא עושים עליו סיבוב, אז הוא צריך, הבית הדין שמטפל בגירושים הללו, צריך ללכת לבעל ולהדיר אותו הנאה, כלומר שהבעל ידור נדר, הבית דין מסדר את הגירושים הללו רק בתנאי, שהבעל נודר נדר על דעת רבים, שהוא לא ייהנה יותר מהאישה הזאת, מגרושתו. והנדר שהודר על דעת רבים, אין לו הפרה, ואז הוא לא יוכל לחזור ולשאת אותה לאישה. וזה הדרך לעקוף ולמנוע את הקנוניה האפשרית שבני הזוג יכולים... מה? אמרת משהו, ניל? לא, סליחה. כן. סליחה. אז זה הדרך שיהיה אפשר למנוע את הקנוניה הזאת. אז אם אלה, אם זה הנועל, אז מה תעזור העצה הזאת לרבונה? הרי בית הדין שיטפל בגט יחייב אותו לדור הנאה מגרושתו, ואז הוא לא יוכל להחזיר אותה. אז אולי, כן, אז מה זה יעזור? אמר לאביי, אומר אביי לרבה, אתו כל דמגרש בבית דין המגרש. אומר אביי לרבה, טוב, לא כל אחד שמגרש, מגרש בבית הדין. כלומר, אתה צודק בעיקרון. יכול להיות שאם ידירו אותו הנאה, אז באמת לא הועילו חכמים את הקנתם, אבל יכול להיות שהוא יגרש בבית דין, יש מהראשונים שמסבירים בבית דין של ידיעותו, שהם לא כל כך בקיאים בכל הנהלים, והם לא ישימו לב לקנוניה הזאת, והם ייתנו לו לגרש אותה בלי הנדר הזה. ואז היא תגבה את הכתובה של המאה הערב, ואז רבונה יחזור ויקח אותה לאישה, ובאמת הצלחנו לעזור לרבונה להוציא מאבא שלו 200 זוז. טוב, אומרת הגמרא לבסוף יגלה מילתא,
דקוענו. בסוף התברר שכל זה לא רלוונטי, כי רבונה הוא כהן, וכידוע כהן ברגע שהוא מגרש את אשתו, הוא לא יכול להחזיר אותה, זה דרך ללא חזור, שהרי מצוות מחזיר גרושתו לא שייכת בכהן, שהרי כהן אסור להתחתן עם גרושה. אמר אביי, היינו דאמרי אינשי, בת ארעניה, אז לעניותה. זה מה שהפתגם שאנשים אומרים, שהעניות הולכת אחר העניים. כלומר, העני, בגלל שהוא עני, הוא נהיה עוד יותר עני. איפה הדוגמה לזה, למשל, אני חושב, שאם יש, אם יש, אם יש, אם צריכים לקנות איזשהו, איזשהו מכשיר חשמלי מאוד יקר, למשל, מקרר, כן? נניח שהמקרר שווק חיים לכל חי, וצריכים לקנות מקרר חדש, אז אדם שהוא עשיר ויש לו כסף מזומן נזיל, אז הוא יכול ללכת למשל לבעל החנות ולומר לו כמה המקרר הזה, אומר לו 6,000 שקל. ואם אני אשלם לך במזומן 5,500, זה אפשרי, אז יכול להיות שיגיד לו טוב, 500, במזומן 5,500, קח את המקרר. יוצא שהעשיר שיש לו כסף קונה את המקרר הזה ב-5,500 שקל. אבל אני, שאיפה הוא צריך כל שקל למחיה, אין לו לא 5,500 שקל זמינים, ואפילו לא 500 שקל זמינים. הוא צריך לקנות את המקרר הזה בתשלומים, בכרטיס אשראי, בקרדיט. ואז במקום לשלם על המקרר הזה 6,000 שקל, הוא משלם על המקרר הזה 6,500 שקל. יוצא שהעני, בגלל שהוא עני, משלם 1,000 שקל יותר על המקרר מהעשיר. בת ארעניה, אז לעניותה. אז רב אונה, שהוא היה עני, אז הוא לא יכל להשתמש בעצה הזאת בגלל שהוא כהן. אם הוא לא היה כהן, היה אפשר לתת לו את העצה המשפטית הארמומית הזאת, בשביל להוציא מאבא שלו, שכנראה קיים בעצמו עדק היטב, היטב עדק, שמר את כל הכסף אצלו, יכל להשתמש בעצה הזאת בשביל להוציא ממנו 200 זוז. שואלת הגמרא, ומי אמר אביי אחי? ואמר אביי, איזו רשע ערום זה המשיא עצה למכור בנכסים כרבן שמעון בן גמליאל. הרי אביי בעצמו אמר שלתת עצות משפטיות כאלה, שזה בעצם סוג של התחכמות וערמומית, ארמומיות בשביל להוציא כסף מאנשים, אף על פי שזה נכון, מכל מקום זה נקרא רשע ערום. הוא אומר את זה לגבי סוגיה אחרת, אבל גם לגבי סוגייתנו, זה נקרא רשע ערום. זה תחמן, זה תחמנות, זה קנוניה, זה לא... ופתאום אביי בא ומציע את ההצעה הזאת, ללכת וללמד את רבון התחמנות, הרי זה נקרא רשע ערום. אומרת הגמרא, בנו שני וצור בה מרבנן שני. אומרת הגמרא נכון, בדרך כלל לא נותנים עצות כאלה. גם אם אתה יודע את העצה הזאת, מכל מקום זה תחמנות, זה לא דרך שלכתחילה. אבל כאשר מדובר שמוציאים כסף מהאבא לבן, והבן הוא תלמיד חכם, זו בעצם מטרה שמקדשת את האמצעים. מכיוון שסוף סוף זה לא גזל, הולכים פה על פי החוק, אבל זו תחמנות, אבל תחמנות כזו, כאשר היא נועדה להוציא כסף מאבא לבן, והבן קרוב אצל אביו, ועוד הבן בו הוא תלמיד חכם, זה רבונה, נו, זה בסדר. זה אם רבונה לא היה כהן, היינו צריכים ללכת וללחוש לאוזנו של רבונה את העצה המשפטית הזאת. אבל מה לעשות שרבונה הוא כהן, וזה לא רלוונטי במקרה של רבונה. אז זו הגמרא, כמה שורות בגמרא לקראת סוף מסכת בבא בתרא, ומהגמרא הזאת אנחנו למדים בעיקרון שיש מושג שהאדם נהיה ערב על הכתובה. כי זה כל הסיפור פה, שמשה בר עצרי, היה ערב על הכתובה של הכלה שלו, על הכלה שהייתה נשואה לבנו רב אונה.
אז הגמרא באה ושואלת, במקום מספר 2, אומרת הגמרא, והערבו, וקיימה לן ערב זה כתובה לא משתעבד. אומרת הגמרא, הרי למדנו במקום אחר, שהאדם לא יכול, אין כזה מושג של ערבות על הכתובה. צריך להבין שבעיקרון ערבות זה חידוש שהתורה חידשה אותו, כי עבדך ערב את הנער. הגמרא שואלת, מאיפה אנחנו באמת יודעים שהערב משתעבד? הרי בעיקרון היית בא ואומר, אדם שלווה כסף, אז מכיוון שהוא לווה כסף, הוא צריך להחזיר אותו. כן? חוץ מזה שיש מצווה של פריאת בעל חוב מצווה, אבל מעבר לכך זה סברה הגיונית. זה סברה שאם לווה את הכסף, אתה צריך להחזיר אותו. אבל שהאדם משעבד את עצמו להלוואה של אחרים, זה חידוש. מאיפה אנחנו יודעים שהערב משתעבד? אז הגמרא מביאה פסוקים שלומדים שיש מושג של ערבות. אבל אומרת הגמרא, כאשר מדובר על ערב של כתובה, קיימה לן דערב דכתובה לא משתעבד, ואנחנו גם נראה בהמשך מה הסיבה שהערב של כתובה לא משתעבד. אולי אני אגיד את זה כבר עכשיו, את הסיבה, שהערב של כתובה, אנחנו בעצם באים ואומרים שהוא לא באמת מתכוון לשעבד את עצמו לכתובה. הרי א' ב' של שיעבוד, זה של, של, של מקח וממכר, של שיעבוד, של כל דבר ממוני, זה בעצם גמירות דעת. שיש לנו גמירות דעת של הקונה למכור, של הקונה לקנות, של המוכר למכור, צריך גמירות דעת. וזה כל תורת הקניינים, לתת, יש חקירה באחרונים, האם הקניין זה סימן לגמירות דעת, או שהקניין זה יוצר את הגמירות דעת. כל פנים אנחנו צריכים גמירות דעת. וכאשר לווה, סליחה, וכאשר ערב רואה שלווה מקבל כסף ממלווה, והמלווה מוכן לתת את הכסף רק בגלל הערבות של צד ג' של הערב, אז הערב מבין שהוא משתעבד להלוואה הזאת. הוא גרם לכך שכסף זז מרובן לשימון. לכן כסף נקרא זוזים, כי הוא זז ממקום למקום, עובר ושב. היה פעם איזה יהודי ומה שאמר ככה בבדיחותה, בציניות, שלכולם, אצל כולם הכסף הוא עובר ושב. משום מה אצלי הוא רק עובר, אף פעם לא שב. אז הכל פנים, כאשר הערב רואה שמוציאים כסף מרובן לשימון על פי דיבורו, אז הוא מבין שהוא משתעבד. אז בוודאי אם הוא אמר, אני ערב, אנחנו מבינים שהייתה לו גמירות דעת באמת לקבל על עצמו את החוב במידה והלווה לא ישלם. אבל הגמרא אומרת שלגבי כתובה, כאשר מגיע רובן ואומר לכלה, אל תדאגי, הסכום של הכתובה, כן, יכול להיות שהכלה באה ואומרת, אני לא בטוחה שהחתן שלי, שרוצה להתחתן איתי, שאני רואה שהוא דלפון, ואני לא רואה מאיפה הוא הולך להרוויח, מאיפה יהיה לו כסף במידה, ונתגרש, מאיפה יהיה לו כסף לשלם לי 200 זוז, מאיפה יהיה לו 100,000 שקל, תחום שכותבים בכתובה. אני רוצה ביטחונות, אני רוצה ערבים. אז בא חבר של החתן, או לא משנה מי, מגיע ואומר לכלה, אל תגיע, אני ערב, אני ערב לך, שאם הוא לא ישלם, אני משלם לך, זה הביטחון שלך. אז אומרת הגמרא שהערב של כתובה לא משתעבד. למה הערב של כתובה לא משתעבד? הגמרא אומרת בהמשך, בגלל שהערב של הכתובה אין לו באמת גמירות דעת לחייב את עצמו להלוואה הזאת, וזאת למה? כי הוא עושה את זה א' לשם מצווה, הרי הוא רוצה בעצם לעזור לחתן ולכלה להתחתן ולהקים בית בישראל, אז הוא אומר לה, אל תדאגי, עליי, העיקר שתהיה פה חתונה, הוא עושה את זה לשם מצווה, וחוץ מזה, הוא לא גורם לה להפסיד כלום, כן? מלווה רגיל, כאשר הערב אומר למלווה, תן לו ואני ערב, אז המלווה מוציא 1,000 שקל מהכיס ומעביר את זה ללווה. פה האישה, מה עשתה?
היא הוציאה 1,000 שקל מהכיס ונתנה לחתן. היא לא מוציאה כלום. היא לא מוציאה כלום. היא רק מקבלת התחייבות מהחתן אליה, התחייבות חדשה. לא כנגד איזה משהו שהיא מביאה. ולכן, וחוץ מזה, הגמרא אומרת, אני רק אסיים, וחוץ מזה, הגמרא אומרת, שצב למיטב תנדור מלמיטב ארמלטו, שטוב לאישה לשבת בצוות שניים מלשבת לבד. כלומר, בסופו של דבר, זה טוב בשבילה החתונה הזאת. היא רק מקבלת, היא זוכה לבן זוג, היא זוכה להתחייבויות של הבן זוג אליה, יש פה גם מצווה, אז הערב על הכתובה, אנחנו לא רואים פה שהוא מבין שבאמת יש משמעות לערבות שלו, שהוא באמת משתעבד להלוואה הזו. ולכן הגמרא אומרת, הרי קיימלן שהערב של כתובה לא משתעבד, בשונה מהערב על חוב רגיל. אז איך יכול להיות כל הסיפור הזה עם משה בר עצרי ורבונה, שהוא היה ערב לכתובה של הקלה שלו, בכלל אין מושג של ערבות בכתובה. זו השאלה של הגמרא. כן, רבי יהודה, מה רצית לומר? הם ממש לא נעילה הדבר הזה. היא בפירוש, היא אמרה, אני רוצה ערבות, ובא מישהו ומחליט שיותר טוב בשבילה, אני ארמה אותה, אני אגיד לה שאני, עליי, אני לא מתכוון לשלם לה. איפה נשמע? זה דבר ישר? ישר או לא ישר, אני לא יודע, ויכול להיות שזה לא ישר, ויכול להיות שזה כן ישר, שבסוף, הרי ברוב הפעמים, הכתובה גם לא, הרי יש פה ספק, א', מי אמר שהכתובה תגיע על ידי גבייה? מי אמר שלא? ואם היא כן תגיע לגבייה, אז היא תהיה גבייה, איבב. שנייה, אני מדבר בינתיים על גבייה עם ב', כן? אז קודם כל, מי אמר שהכתובה תגיע על ידי גבייה? ואף אם היא תגיע על ידי גבייה, אז אולי מי אמר שלא יהיה לחתן עצמו מה לשלם, כן? כי אנחנו יודעים שהוא דלפון. עכשיו דלפון. לכן היא ביקשה ביטחונות. טוב, אתה משתמש, אתה לוקח את המשפטים שלי, שאני רציתי ללכת למקרה קיצון, ואתה מפיל את זה עליי, זה לא פייר, רבי יהודה. אני רציתי להמחיש את הסיפור, אז דיברתי על מקרה שהוא דלפון, והקלה באה ואומרת, אבל לא משנה, אתה יודע מה, גם... השתמשת בזה בשביל שיובן המקרה. זה מקרה אפשרי. אז אני הולך על אותו מקרה. זה מקרה אפשרי. אם הזוג יקרי עד 120 ואושר ואושר, אין שום בעיה. אבל היא רצתה ביטחונות, לא סתם ביקשה ביטחונות. ואנחנו, בא מישהו ומרמה אותה, בסדר, אז היא הולכת בשקט, היא יודעת שיש ערב, אין ערב. אני לא יודע למה ערב דקסו והוא לא ערב. לא, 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 לא מבין את זה. אז ככה הגמרא אומרת, קיימלן ערב בכתובה לא משתבד. בוא תראה, אתה יודע מה, בוא נראה את הלשונות של הראשונים. אותיות מחכימות, למה אתה צריך לשמוע את זה ממני? כתוב ברשב"ם במקום מספר 4, אנחנו קצת מדלגים, אבל בסדר. הגמרא אומרת במקום מספר 3, כן? והלכתה, ערב, בין איתלי ללווה נכסים, בין ליתלי ללווה נכסים משתעבד, בר מערב דכתובה, דאף על גב דאית ללבעל נכסים, בכל זאת הערב לא משתעבד, מה הייתה מה? מצווה הוא דעובד, ולאו מידי חסרה. אומר הרשב"ן במקום מספר 4, מצווה הוא דעובד, המשדך בזיווגן, אין דעתו לפרוע הערבות. למה כן דעתו? אבל מתכוון לזווגן, שלידי הערבות זה מתרצין, ולא מידי חסרה לאישה, דעתיו למיטב תנדור, ולטובתה נתכוון. לפעמים הקלה צריכה, הבחורה צריכה את הדחיפה. יש לה רגליים קרות, לפעמים החתן יש רגליים קרות. הם צריכים שיבוא מישהו ויתחוף אותם, ויזרוק אותם למים. אחרי שהם כבר במים, אז הם נהנים מהמים, וזה עונג, והכל בסדר. אבל הם צריכים שמישהו יבוא ולזרוק אותם לבריכה לתוך המים, לתוך המים הקרים. אז פה הערב לא מתכוון להשתעבד, הוא מתכוון לזרוק אותה לתוך המים, כי הוא בטוח שזה לטובתה, וזה לתועלת,
ובאמת ברוב הפעמים היא אחר כך מודה לו, והיא רואה שהיא שמחה שהיא זכתה להקים בית בישראל, ואחרת יכול להיות שהיא הייתה ממשיכה להתלבט ולהיות רווקה עד עצם היום הזה, ולכן מכיוון שהערב לא רואה שמישהו פה מפסיד כסף בגללו, ועד רבה היא רק הרוויחה פה כיתב למיטב תנדו, אז ממילא אין כאן גמירות דעת, והערב בכתובה לא משתבת. האותיות של הרשב"ם, המשפטים של הרשב"ם שכנעו אותך, רבי יהודה? לא, לא, ממש לא, אבל אני רואה שכל אחד פה עומד בעמדה שלו ולא נזוז, אז ככה, אז בוא נמשיך. לא נזוז, אז נמשיך. לא, לא, ממש לא, זה לא שכנע אותי, כי יכול להיות שהכוונה שלו היא טובה, אבל חז וחלילה, אם בעתיד יהיה המקרה של המיעוט, לא של הרוב, של המיעוט, והם כן התגרשו, אז הוא באמת הזיק לה בגדול, כי היא נשארת בלי כלום. אבל גם היא הייתה בלי כלום גם לפני כן. So what? אבל מה הזיק לה? אם היא הייתה יודעת שהיא לא תראה כלום מהכסוב, והיא לא הייתה מתחתנת. אז מה הוא הזיק לה? שהיה לה... מה הוא הזיק לה? מה הוא הזיק לה? שהיא הייתה מחפשת חוסן עם כסף. אבל זה הגמרא אומרת שטב למיטב תנדו, זאת אומרת כל אישה טוב לה להיות בצוות, גם אם זה בלי כסף. זה לא שהוא גרם לה להפסיק. אתה רואה שהגמרא יכולה להגיד את זה, אבל אתה רואה שהקלה ביקשה ביטחונות. טוב, בוא נמשיך. כל פנים, שואלת הגמרא במקום מספר 2, והערב הוא וקיים עלן ערב זה כתובה לא משתעבד. אומרת הגמרא, קבלה נאווה. אומרת הגמרא, טוב, זה לא ערב רגיל. משה בר עצרי, הוא לא היה ערב רגיל. אם הוא היה ערב רגיל, אתה צודק. אין מושג של ערב בכתובה. מהסיבה שהסברתי, שהגמרא אומרת במקום מספר 3, והרשב"א מסביר במקום מספר 4. אבל פה מדובר על ערב קבלן. ערב קבלן, כידוע, יש הבדל בהלכה בין ערב רגיל לערב קבלן. ערב קבלן הוא ממש כמו לווה מספר 2. המלווה יכול לגשת ישר לערב קבלן, בלי לעבור אצל הלווה בכלל. מה שאין כן בערב רגיל, קודם כל המלווה צריך למצות את ההליכים עם הלווה, ואם הלווה מגיע למצב של מסדרין לבעל חוב, שאין לו בכלל אפשרות לפרוע את החוב, רק אז אפשר לפנות לערב. אז יש מושג של ערב קבלן, ואומרת הגמרא, קבלן, קבלן כן משתעבד לכתובה, ומשה בר עצרי היה ערב קבלן. אומרת הגמרא, אני חלמן דאמר, קבלן בכתובה, אף על גב דלת לנכתה לבעל, משתעבד שפיר. אלא למן דאמר, איית למשתעבד, דלת ללא משתעבד, מה יקלה מימר? אומרת הגמרא, כן. זה נכון, לפי מי שסובר, שהערב קבלן משתעבד לכתובה, אף על גב שאין נכסים לחתן. זאת אומרת, הערב מבין שהוא בעצם פה ממש מכניס את עצמו לשיעבוד הזה, אז אנחנו מבינים, אבל יש מי שסובר שרק אם יש לחתן נכסים, אז הערב קבלן מסכים להשתעבד, אבל אם אין לו נכסים לחתן, הוא לא משתעבד, ופה לרבונה, הוא היה דלפון, לא היה לו נכסים, אז גם ערב קבלן למען דאמר הזה לא יעזור לנו, מתרץ את הגמרא שני תירוצים. איבה יתימה מאווי אבלה והשתדוף, תירוץ ראשון רבונה, אתה יודע, בשעת החתונה היו לו נכסים. וזו הסיבה שמשה בר עצרי הצליח להשתעבד לכתובה בתור ערב קבלן. אחרי החתונה, הגלגל התהפך עליו והשדות שלו השתדפו, כלומר, נהרסו, הנכסים שלו נהרסו, זה תירוץ אחד, והיא בעת אימא, אבא לגבי ברי, שעבודי משעבד נפשי. תירוץ שני, אבא לגבי הבן שלו, משעבד את עצמו, אפילו... אבא לגבי הבן שלו, משעבד את עצמו אפילו בכל מקרה. זאת אומרת, אומנם בדרך כלל אין מושג של ערבות על כתובה,
אבל כאשר מדובר על אבא לגבי בן, שם אנחנו באים ואומרים ש, שהאבא אצל בן שלו הוא כן משעבד. כי זה, זה לא סתם אדם זר, זה אבא, זה, זה אבא ובן, זה, זה, זה הבן שלו ש, שמתחתן. אם הוא כל כך אוהב אותו, למה הוא לא עוזר לו? לא יודע. אבל כל פנים בשעת הכתובה, כאשר הוא אמר שהוא יהיה ערב, אז באמת אינה חינמי, הוא התכוון באמת להשתעבד. תראה, למעשה, יש בזה כמה וכמה מחלוקות, איך אפשר לעשות ערבות, ערבות לכתובה. קודם כל יש מחלוקת בראשונים, מחלוקת של הרמב"ם והרייבד, האם כל המושג הזה של ערבות, שאין מושג של ערבות לכתובה, האם זה גם כאשר הערב עושה קניין, או גם באופן שהערב, או רק באופן שהערב לא עושה קניין? הגמרא אומרת בסוף מסכת בבא בתרא, זה ממש השורות האחרונות של מסכת בבא בתרא, הגמרא מחלקת בין ערב לפני מתן מעות לערב, עכשיו נדבר על הלוואה רגילה, לערב לאחר מתן מעות. ערב לפני מתן מעות, כלומר בשעת ההלוואה, שהמלווה אומר לרובן, אם אתה ערב לשימון על החוב, אני מוכן לתת לשימון את הכסף, אז הערב הזה משתעבד גם בלי קניין. למה? כי בהנאה הזאת, שהמלווה מלווה את הכסף לרובן על סמך המילה שלו, יש לו פה גמירות דעת, ואפילו בלי קניין, הוא משעבד את עצמו. זה ערב קודם מתן מעות, אבל באופן שההלוואה כבר נעשתה, ואחרי ההלוואה, פתאום המלווה חושש, שאולי הוא לא יוכל להחזיר את הכסף, והוא מבקש מהלווה למצוא ערב, יכול להיות ש... לא משנה, כל פנים הלווה מסכים לחפש ערב, ויש באמת מישהו שמסכים להיות ערב, ומקרה כזה, מכיוון שהכסף כבר ניתן, אז הערב לא ישתעבד לחוב הזה רק אם יעשו קניין, קניין סודר. אז רואים שהערבות עם קניין יכולה לפעול אפילו לאחר מתן מעות. אז נשאלת השאלה, הערבות לכתובה, שדיברנו שהערב לא משתעבד, זה אפילו עם קניין, או רק כאשר זה בלי קניין, אז הערב לכתובה לא משתעבד. אבל ברגע שיש קניין, אז הוא מבין שהוא עושה פה, זה לא רק דיבור, זה לא רק אמירה, הוא עושה פה גם פעולה משפטית, פעולה מחייבת, פעולה קניינית. אז כל הצירוצים שבעולם, התכוונתי לטובתה, וטב למיטב צנדו, כל זה לא יעזור לו. יש בזה מחלוקת. במקום מספר 5 נוכל לראות את המחלוקת הזאת, הרמב"ם והרייבד. כותב הרמב"ם במקום מספר 5. הערב של כתובה, אף על פי שקנו מידו, פטור מלשלם. שהרי מצווה עשה ולא חיסר ממון. זאת אומרת, הרמב"ם מבין שאפילו עם קניין, אין מושג של ערבות לכתובה, אלא אם כן, ואם היה האב ערב לכתובת בנו וקנו מידו, חייב, וקבלן של כתובה חייב. זאת אומרת, יש שני יוצאים מן הכלל, או שזה ערב קבלן, או שמדובר על אבא שערב לכתובה של הבן שלו, ומבין הרמב״ם שכדי שהאבא יהיה ערב, לא מספיק דיבור לבד, צריך גם קניין. אבל ערב לכתובה של זר, לא של הבן שלו, אפילו קניין לא יועיל. הרייבד מספיק פעמיים. כותב הרייבד, ערב של כתובה, אף על פי שקנו מידו פטור מלשלם שערי מצווה עשה, ולא חיסר ממון. אומר אברום, זה שיבוש. מה הוא מתכוון להגיד? שזה שיבוש. קניין תמיד יועיל. כל מה שאמרנו שהערב לכתובה לא משתעבד, זה בלי קניין. וממילא גם הרייבד לשיטתו אומר, ואם היה האב ערב לכתובת בנו וקנו מידו חייב, אומר אברום, לא, אף על פי שלא קנו מידו. האבא משתעבד לבן אפילו בלי קניין. זר משתעבד לכתובה רק עם קניין. וכל הסוגיה בגמרא זה על ערבות בלי קניין. אז זה מחלוקת בין הרמב"ם לרייבד, וזה גם מחלוקת של השולחן ערוך והערמו במקום מספר 6, בהלכות כתובות, סימן קב. אני לא יודע אם אתם שמים לב, אבל אתם, השיעורים האלה על שולחן ערוך אבן עזר, אני מלווה אתכם, אתם מלווים אותי, לאורך שולחן ערוך אבן העזר. אנחנו התחלנו בהתחלה בשיעורים על הקידושים ש,
שזה הסימנים ככה, סימן למד על, על קידושין בטבעת שאולה, אחר כך עברנו לסימן מבית, כאשר מדובר על קידושין בעל כורחו או בעל כורחה של החתן והכלה, אחר כך המשכנו להלכות כתובות, סימן סמכווה, ואנחנו ככה מתקדמים בסימנים של השולחן ערוך אבן העזר. אז עכשיו אנחנו כבר בסימן קוף בית, ושם כתוב במקום מספר 6, אומר השולחן ערוך, הערב לאישה בעיקר כתובה או בתוספת, אינו מתחייב אפילו בקניין, זה שיטת הרמב"ם. ואני מילי באישה דאלמה, אבל לקלתו מתחייב בקניין. ואם היה קבלן שאמר לה, אינסי לזה ואני נותן לך, זאת אומרת, זה האמירה של הרב קבלן, משתעבד אפילו בלא קניין, אפילו לאישה דאלמה. אומר הרימו, ויש אומרים שכל ערב משתעבד בקניין, זה שיטת הרייבת, ולקלתו אפילו בלא קניין. אז הכל פנים, זה המחלוקת של השולחן ערוך והרמה, וכדי שתהיה ערבות בכתובה, צריך או שזה יהיה קבלן, או שזה יהיה אב ובנו, או לשיטת הרמו, עם קניין אפילו לאישה דאלמה, וזה כבר לא לכולי אלמה. זאת אומרת, יכול להיות שלדעת השולחן ערוך באמת, זר לא יכול להתחייב לכתובה, אלא אם כן הוא יהיה ערב קבלן. עד כאן הכל טוב ויפה. עכשיו בואו נתחיל להיכנס לעצם העניין. כותב המגיד משנה במקום מספר 7, חידוש מעניין, מאוד הגיוני ומסתבר. אומר המגיד משנה, ופירוש דינים אלו אינן אלא דווקא במנה 200, שאין בהם חיסרון ממון, אבל נדוניה הרי כחוב דאלמה. כדי להסביר את המגיד משנה הזה, אני צריך טיפה לפרט, ולחזור על דברים שכבר אמרתי בשיעורים קודמים, שכידוע, החתן מתחייב לקלה בכתובה, הוא מתחייב לכסף כמובן, אבל הכסף הזה, הוא מגיע משלושה סעיפים שונים. יש סעיף שנקרא עיקר כתובה, יש סעיף שנקרא נדוניה, ויש סעיף שנקרא תוספת כתובה. אז זה בעצם זה שלושה סעיפים שונים. העיקר כתובה זה ה-200 זוז. זה הסכום המינימלי, רבי מאיר אומר במשנה במסכת כתובות, שכל הפוחת פחות מ-200 זוז, במידה וזה נישואים ראשונים של הקלה, אם זה נישואים שניים אז 100 זוז, כל הפוחת מ-200 זוז, הרי זו בעילת זנות. אסור לפחות פחות מ-200 זוז. אז זה הסעיף הראשוני. הסעיף השני זה נדוניה. נדוניה זה בעצם זה כסף ושווה כסף שהאישה מביאה איתה מלפני הנישואין לנישואין. כלומר, היא נותנת לו, למשל, היא מביאה איתה בגדים, היא מביאה איתה תכשיטים, היא מביאה איתה כסף מזומן, היא מביאה איתה רכב, לא משנה, כל הנכסים שיש לה, ששייכים לה, או שההורים שלה נותנים לה עבור הנדוניה, כל הנכסים הללו צריך, כשהם מתחתנים, צריך או שזה יהיה נכסי צאן ברזל, או שזה יהיה נכסי מילוג. זה שתי האפשרויות שאפשר לעשות. אנחנו מדברים על הנדוניה, הנדוניה זה נכסי צאן ברזל, כלומר כותבים את זה בכתובה, וזה נהפך להיות נכסי צאן ברזל, שהגוף של הדבר עצמו הופך להיות של הבעל, רק הוא מקבל על זה אחריות, שבמקרה והכתובה תגיע לידי מימוש, הוא יחזיר לה את זה. אז למשל, אם הכניסה את הנדוניה של 50,000 שקל, זה עובר לבעל, ויש לה סוג של ביטוח, שאם הוא יגרש אותה, הוא מחזיר לה 50,000 שקל. ויש עוד סעיף שנקרא תוספת כתובה, שזה מעבר ל-200 זוז, ומעבר לנדוניה, הוא מוסיף לה עוד תוספת כתובה, מדילי ללא כל קשר. אז אם כן, נחזור עכשיו למגיד משנה, אומר המגיד משנה במקום מספר
7 כמדומני, פירוש דינים אלו, כל מה שדיברנו עכשיו, ערב משתעבד, לא משתעבד, זה רק דווקא במנה 200. כלומר, בסעיף הראשון, שזה או מנה בנישואים שניים, או 200 בנישואים ראשונים, שאין בהן חיסרון ממון. אבל נדוניה הרי כחוב דאלמה. הרי נחזור שנייה לרשבם, שראינו ממקום מספר 4, למה הערב של כתובה לא משתעבד? כי הוא מתכוון לטובתן, והוא לא מתכוון לפרוע את הערבות, ואחת הסברות הייתה למה? כי הוא לא מחסר לאישה כלום. זה לא כמו ערב רגיל שגורם למלווה להוציא כסף מהכיס. הוא לא גורם לה להוציא שום דבר. הוא אומר רב הגד משנה, זה נכון בסעיף הראשון של עיקר הכתובה. היא לא מוציאה כלום, והוא מתחייב ל-200 זוז. אבל בסעיף השני של הנדוניה, שפה היא מכניסה אליו, מביאה לו 50,000 שקל, היא בעצם מלווה רגילה, שנותנות לו 50,000 שקל, וזמן הפיראון יהיה בזמן הגירושין, אם יהיה גירושין. אז מבלי במקרה כזה, זה ממש הנדוניה, זה ממש חוב מיל ורגיל. ומיל ורגיל, ערב משתעבד בשעת מתנות, שהרי לא שייך לומר פה שהוא לא חיסר לכלום. ולכן אומר המגד משנה, שכל המושג של הערב לא משתעבד לכתובה, זה רק לגבי הסעיף הראשוני, שזה בעצם המנה 200. אבל הנדוניה בוודאי שהוא משתעבד, ולכן אנחנו נצטרך לקחת את הכתובה, ולפרק את הסכום של הכתובה לפרטים, ולומר, תשמע, אתה אמנם על ה-200 זוז, לא צריך, אתה לא תהיה חייב לשלם, כי הערב לכתובה לא משתעבד. אלא אם כן היית הערב קבלן, אבל ה-50,000 שקל של הנדוניה, בוודאי שתשלם. אם אין לך חתן מה לשלם, תשלם אתה את ה-50,000 שקל, כן תשלם. אז כל... מה לגבי לתוספת? התוספת זה שאלה טובה. לכאורה, הייתי אומר שגם לתוספת הוא לא משתעבד, כי באמת הוא לא חיסר לה כלום. התוספת זה משהו שהבעל מחייב את עצמו מרצונו, ללא קשר למשהו שהכניסה לו. הוא מתחייב ב-50,000 שקל על הנדוניה, אבל התוספת זה כבר דומה למנה 200, ולכן הסעיף הראשון והסעיף השלישי, הערב לכתובה, לא משתעבד, אלא אם כן הוא קבלן, אלא אם כן היה קניין לדעת השולחן ערוך, אלא אם כן זה אבא לבנו. אבל על הסעיף השני, שזה לנדוניה, פה באמת הוא לא ישתעבד. עכשיו באמת מעניין, בכתובות שלנו היום, אז אם מדובר על כתובה ישיבתית, כתובה אשכנזית נחלת שבעה, אז שמה באמת כל סעיף מופיע בפני עצמו. כתוב שנותן לה 200 זוז, אחר כך 100 זקוקים כסף צרוף, זה בשביל הנדוניה. היום אגב אנחנו לא מסתכלים על ומבקשים מהקלה, נו, בואי תראי מה הכנסת. מה הכנסת? שתי שמיכות פוך, הכנסת כרית אחת, הבאת גם המגבות, יש לך תכשיט כזה או אחר, ההורים שלך נתנו כך וכך, לא מסתכלים, אלא כל חתן מקבל על עצמו את הנדוניה ב-100 זקוקים כסף צרוף, והוסיף לה אי ומדילי עוד 100 זקוקים כסף צרוף, סך הכל 200 זקוקים כסף צרוף. אז בכתובות הללו באמת יש לנו בהירות כמה כסף עבור כל סעיף. הסעיף הראשון של עיקר הכתובה זה 200 זוז, הסעיף השני שזה הנדוניה זה 100 זקוקים כסף צרוף, והסעיף השלישי של התוספת כתובה זה גם כן 100 זקוקים כסף צרוף. אז אם יהיה ערב לכתובה הזאת, אנחנו נוכל לומר לו, בביטחון אתה חייב רק 100 זקוקים כסף צרוף. אבל בכתובות של הכתובות האשכנזיות, הכתובות של הספרדים, הרבה פעמים כותבים 200 זוז, ואחר כך כותבים והוסיף לה, סליחה, ואז כותבים ככה, ודה נדוניה דאננטלי, סך מסוים, והוסיף לה איומידילי, סך מסוים. סך הכל כתוב צדה ותוסף צדה ונדוניה דה, עולים לסך
180 אלף שקלים חדשים. נו, עכשיו מה אנחנו נעשה עם זה? לקחנו את כל הסכומים של הכתובה, וגילמנו את כל הסעיפים ב-180 אלף שקל, ולא כתבנו כמה הנדוניה, לא כתבנו כמה התוספת, אמרנו הכל הכל 180 אלף שקל. אז בכתובה שלנו היום זה לא בעיה, למה? כי אין ערבים. אז עם אלה זה לא כל כך נפקמינה, למרות שאני בטוח שיש נפקמינות נוספות. אבל אם יש ערב לכתובה, אז לכאורה כאשר עושים את הנוסח בצורה כזאת, אחר כך אנחנו לא נדע כמה הערב יצטרך לשלם. ולכן אני, זו סיבה נוספת למה שפעם אמר לי הרב שמואל יזר שטרן, מחבר ספר כתובה כהלכתה, שהוא אמר, אני לא מבין למה ככה ממלאים כתובה. אתה ראית פעם שטר חוב שממלאים ודן אדוניה דן אנטלי סך מסוים? מה זה הדבר הזה? איך כותבים סך מסוים? צריך לכתוב סכומים. ככה צריך להתייחס לכתובה כשטר חוב רציני ואמיתי, וצריך לכתוב סכומים. אז אתה רוצה שהכל יעלה 180 אלף שקל? אז בסדר, תכתוב שהנדוניה זה 100 אלף שקל, ואת אוספת ל-80 אלף שקל. תעשה את זה 90-90, תעשה את זה 110-70, לא משנה, אבל תכתוב סכומים. תכתוב סכומים, כדי שבאמת אנחנו נכתוב פה חוזה רציני, עם סעיפי תקציב, וכל תקציב, כל סעיף מה התקציב שלו, ונפקמין העצומה לגבי הערב, לא יצויר שפתאום יבוא מישהו ויהיה הערב, הרי צריך להבין שהערב שמשתעבד לנדוניה זה באמירה באלמה. הוא לא צריך להיות, הוא לא צריך לחתום, הוא לא צריך לעשות קניין, הרי אמרתי שהערב הנדוניה זה כמו הערב של בעל חוב רגיל, שבאמירה באלמה, הוא משעבד עצמו, והאי הנאה שסומכים עליו הוא משעבד עצמו, אז אפילו בלי חתימה אם הוא אמר, הוא יהיה ערב. אז לכן כדאי מאוד לכתוב את הסכומים, ולא להשאיר לכתוב את זה בצורה מאוד מעופלת ולא בהירה, סך מסוים, סך מסוים, ובסוף לכלול את הכל בסכום כסף אחד. אם לא מפרטים משהו ערב על הכל. תשמע, הוא אמר להקלה שהוא ערב על הכל, אבל אנחנו מחלקים את מחלקים את הערבות. אמרתי שבכתובות הספרדיות לא מפרטים. יפה, אז בסדר, זה באמת הבעיה. זו באמת הבעיה, כי אם באמת נגיע למצב שנרצה לממש את הערבות שלו, אנחנו לא נדע כמה מתוך ה-180 הוא חייב. נכון? לכן באמת צריך לפרט בכתובות הספרדיות, וצריך לעשות את זה ככה. כן, לא זוכר מתי היה השיעור הקודם שהראיתי לכם כתובה, אז שמה באמת מילאתי את זה באופן, זה היה לפני 5 שנים, מילאתי את זה באופן של סך מסוים מסוים, בסוף הכל 54 אלף שקלים חדשים. אבל היום שאני כבר ממלא כתובות ספרדיות, אני כותב סכומים, ככה למדתי מהרב שטרן, הרב שטרן לימד אותי, כמה החתן רוצה שזה יהיה, 55, יש כזה מנהג למלות, שזה יסתיים בספרה 5, זה יהיה חמסה, סימן טוב, החתן רוצה שזה יהיה 55, תכתוב פה 20, פה 35, פה 25, פה 30, וצריך להסביר לחתן. טוב, נמשיך הלאה, מוריי ורבותיי. עכשיו, זה בעצם כאשר מדובר על ערב לקלה, על ההלוואה שהיא נותנת לבעלה, שזה בעצם הנדוניה. מה הדין כאשר מישהו רוצה להיות ערב לחתן, בעד הנדוניה שהכלה אמרה שהיא תביא. כלומר, הכלה אומרת, אני אכניס 50 אלף שקל. והחתן אומר, מאיפה תביא 50 אלף שקל? אני אקח אותך, אני אשא אותך לאישה, ובסוף את לא תביא 50 אלף שקל. אני רוצה ערב, אני רוצה שמישהו יהיה ערב, שאם את לא תצליחי להכניס את 50 אלף שקלים הללו, אז מישהו יהיה ערב על כך. האם
פה אנחנו אומרים שיש מושג של ערבות לחתן על הנדוניה שהכלה צריכה להכניס. אומר הרמה במקום מספר 8, אומר הרמה, יש, הוא מביא בזה שתי דעות בראשונים. יש אומרים שהערב לחתן בעד הנדוניה, אבי כערב לאישה בעד הכתובה. זאת אומרת שזה לא עובד. אין, כמו שאין ערבות לאישה בעד הכתובה, אין ערבות לחתן בעד הנדוניה. ויש חולקים ואומרים, בערב דנדוניה חייב כמו שער ערב. אומר הרמה, מי הוא? כל זמן שלא נשאה, כל זמן שלא היה נישואין, יכול הערב לחזור בו, לפי כולם. אז מי רבית שמואל, מה הצדדים של שתי הדעות הללו? אז אומר רבית שמואל במקום מספר 9, והערב לחתן בעד הנדוניה, זה לא חסר לכלום. משום מה, הסביר על ידי שווה לכתובה. האלו שאומרים שאי אפשר להיות ערב לחתן בעד הנדוניה, הם סוברים, הרי החתן הוא לא מוציא שום דבר. זה כמו שהקלה מקבלת את העיקר כתובה בלי להלוות שום דבר, החתן מקבל את הנדוניה בלי להלוות שום דבר, אז הוא לא מחסר כלום, הוא רק מקבל. אז ממילא... אבל הוא נהנה מהפירות, לא? אז בסדר, הוא לא... ודאי, לא רק שהוא נהנה מהפירות. זה כן יש לו חיסרון. אם היא לא תביא... בסדר, גם לקלה יש חיסרון, אבל תבין שלמה אנחנו אמרנו שבעיקר כתובה על הקלה אין ערבות על הכתובה, בגלל שהקלה מקסימום לא תקבל משהו, היא לא תהיה בגדר. היא מפסידה מלהרוויח, היא לא מפסידה מהכסף שלה. יפה, היא מפסידה מלהרוויח. גם פה החתן, הוא מפסיד מלהרוויח. Okay. הוא לא מפסיד כסף שהוא הוציא, הוא מפסיד מלהרוויח, ולכן זה דומה לערב של כתובה. משום מה, הסביר עליה, אני חוזר לבית שמואל, זה שווה לכתובה. אז מה החולקים סוברים? החולקים סביר עליה, הועיל והוא מתחייב בהרבה דברים שבעל חייב לאשתו, חסר לי. החולקים אומרים, תשמע, נכון שהוא לא מוציא כסף בשביל לקבל את הכסף הזה, אבל הוא מתחייב לה שערה, כסותה ועונתה, קבורתה, פדיונה, הרבה דברים, רפואתה, הרבה דברים שחתן מתחייב לקלה, אז הוא אומר, בעד כל הדברים הללו שאני מתחייב, אני מסכים, אם היא תכניס לי נדוניה של 50,000 שקל. ולכן, זה נקרא שהוא מחסר. אצל האישה היא לא חסרה כלום. ואולי בגלל שטב למיטב תנדום ולמיטב ארמלתי. אבל אצל הגבר שלא אומרים את זה, והוא מתחייב בהרבה דברים לאישה, אז ממילא זה נקרא שהוא חסר. ממילא זה כמו בעל חוב, ממילא יש מושג של ערבות. טוב, זה שתי הדעות ברימו לגבי ערבות לחתן בעד הנדוניה שהאישה תכניס לחתונה. אסמה כותב במקום מספר 10 דבר מעניין, הרי בוא נשים לב, רבותיי ורבותיי בוא נשים לב, פה אנחנו כבר מגיעים לשטר התנאים. מה זה שטר התנאים? אני אשתף איתכם את שטר תנאים שצילמתי פעם, הלכתי פעם לרב שמואל עזר שטרן עם שטר תנאים, וביקשתי ממנו שילמד אותי ברחל ביתך הקטנה איך ממלאים שטר תנאים. אז הבאתי לו צילום של שטר תנאים, או אפילו שטר תנאים עצמו ממש, והוא מילא את זה והסביר לי כל דבר איך לעשות ומה לעשות. אז אני משתף אתכם עכשיו את השטר תנאים הזה, צילום כמובן, וזה ממש ממולא בכתב ידו של הרב שמואל עזר שטרן. הצילום לא כל כך באיכות טובה, אבל נקרא את זה. המגיד מראשית אחרית, הוא ייתן שם טוב ושארית לאלה דברי התנאים והברית שנדברו והותנו בין אנת רי צדדים. הלא הוא הרב צבי הלוי שטרן, שמות מפוברקים, שהרב שטרן סתם בחר, נרו יאיר, העומד בצד בנו, הבחור המופלג, רב חיים מוישה הלוי, נרו יאיר, ובין הרב יעקב שוורץ, העומד בצד ביתו, הבתולה המעוללה, מירי המתחיה, בשאלת פיהם ואמרו אין. זאת אומרת, השטר התנאים פה מנוסח בצורה כזאת שהצדדים זה לא החתן והכלה, זה המחותנים, כמו שנהוג היום, שהמחותנים, כמו שהגמרא אומרת בכתובות קא', כמה אתה נותן לבתך, כמה אתה נותן לבנך. טוב, מה התנאים? ראשית דבר,
הלו הבחור המופלג, הרב חיים מישה לוי שטרן, מרוי העיר יסלם, מזל טוב, את בת גילו הבתולה המעוללה, מרים שוורץ, תחיה בחופה וחידושים כדת משה בישראל, ואל יבריחו, ואל יעלימו, לא זה מזו, ולא זו מזה, רק ישלטו בנכסיון שווה בשווה. כלומר, כל זמן שהם נשואים, אז הנכסים שיש להם צריכים למלות את הצרכים של שניהם, את המזונות של שניהם, את הדיור של שניהם, כמו זוג נשוי בצורה נורמלית. אגב, יש פה וורט מעניין, לא זה מזו ולא זו מזה. זה מזו וזו מזה זה אותיות מזוזה. מה הקשר למזוזה לשטר התנאים? אלא שכעת בתחילת ההתקשרות בין הצדדים מרמזים לחתן ולכלה, לכו תלמדו מהמזוזה, לפחות המזוזה האשכנזית. הרי כידוע האשכנזים נוהגים לשים את המזוזה בצורה אלכסונית. ונשאלת השאלה למה שמים מזוזה בצורה אלכסונית? אז בגלל שיש מחלוקת בראשונים איך לשים את המזוזה. יש אומרים שמזוזה צריך לשים אותה בצורה ישרה, כמו שהספרדים קובעים מזוזה. ויש אומרים שצריך לשים אותה בכלל בצורה מאוזנת, כלומר לקדוח חור בקיר ולהכניס את המזוזה שוכבת. מה אנחנו עושים? הבאים באה הרמה ואומר, אז נעשה פשרה. לא נשים אותה מאונח ולא מאוזן, נשים אותה באלכסון. זה אגב הסיבה שגם הספר תורה האשכנזי מונח על בימה באלכסון, כי זה פשרה בין השיטות. אצל הספרדים זה עומד, כמו המזוזה. יש בימה ישרה, לא בימה עקומה, באלכסון, משופע. אז אם כן אומרים לחתן ולכלה, תלמדו מהמזוזה, לא זה מזו ולא זו מזה. אם אתם רוצים שתחיו באחווה ושלום ורעות, אז צריך לדעת להתפשר. השיטה הזאת הולכת לכאן, השיטה הזאת הולכת לכאן, צריך לדעת להתפשר. טוב, זה ככה בתור וורט יפה לירוסים. הלאה, רק ישלטו בנכסון שווה בשווה, וידורו באהבה ואחווה ושלום ורעות. הרב צבי הלוי שטרן, העומד מצד החתן, מתחייב, מה הוא מתחייב? כמפורט בשטר זכרון דברים. כלומר, פה בשטר תנאים, אין פה מקום למלות עכשיו את כל ההתחייבויות של האבא של החתן. כלומר, לשלם על, על החתונה ולקנות להם רעיתים ולהשתתף כך וכך בקניית הדירה, אז לא ממלאים את זה בשטר התנאים וגם לא צריך לקרוא את זה ברבים, אז בעצם יש שטר זיכרון דברים, שטר אחר שההורים עושים ביניהם, והשטר תנאים מפנה לשטר זיכרון דברים שהם עשו ביניהם. וגם להלביש את החתן מלבושי כבוד בגדי חול שבת ויום טוב כמנהג בעלי בתים חשובים פה, הרב רבי יעקב שוורץ, אתה עומד מצד הקלה, תחיה, מתחייב כמפורד בשטר זיכרון דברים, וגם להלביש את הקלה, תחיה מלבושי כבוד בגדי חול שבת ויום טוב כמנהג בעלי בתים חשובים פה, זמן החתונה למזל טוב ושעה טובה מוצלחת בעזרת השם יתברך בחודש כסלו תשע"ו, והבאה לטובה בסוף הזמן מתי שיתרצו שני הצדדים. היה פעם האדמור מאשלג ברעננה, והוא כידוע קורא כתובות, מסתבר שהוא גם קורא שטרות, שטרות תנאים. והוא אמר שהיה פעם איזה זוג שלא הפסיקו לריב, לא הפסיקו לריב. כל הזמן רבו ורבו ורבו ורבו, וכמה שניסו להשכין שם שלום בית, לא עזר כלום. אז הוא אמר, תביא לו את הכתובה, תסתכל בכתובה, והכל בסדר. אז הוא עבר לשטר תנאים. מה היה כתוב בשטר התנאים? ובתוך הזמן מתי שיתרוצצו שני הצדדים. כמו שכתוב אצל יעקב ועשיו, כתוב שמה, והתרוצצו בקרבה. כלומר, מריבים על נחלת שני עולמות. אז היה טעות שיתרוצצו שני הצדדים. אז הוא אמר, או, עכשיו הבנו מאיפה זה מגיע. טוב. על ההוצאות הצדדים כמפורט בשטר הנעל, הרב קבלן מצד החתן, הלו, הרב רב יעקב חיים הכהן פרנק, הרב קבלן מצד הקלה, הלו הרב, מה כתוב שם? לא, לא כל כך נצליח לקרוא את השם הראשון. הרב דוד, הרב דוד וייס, אבל לפני כן כתוב משהו, לא משנה. הרב דוד וייס?
הרב מאיר דוד וייס, הצדדים וכולי וכולי, ואז כתוב התאריך, והחתימות של, של העדים, יש פה שני עדים, וזה ככה ממלאים שטר תנאים. אגב, שטר תנאים ממלאים שני שטרות, שטר אחד הולך לצד של החתן, וצד שני הולך לצד של הקלה. כל פנים, יש פה ערבים. אז הערב, מה זה הערב? מה זה הערב פה? ערב קבלן מצד הקלה? זה בעצם ערב שמתחייב לחתן שהקלה תכניס את הנדוניה שלה, או שההורים של החתן יתנו לקלה את הנדוניה שלה. אז זה בעצם הערבות שדיברנו עליה ברמו, שזה, אבל מכיוון שכתוב שזה ערב קבלן, אז ערב קבלן כידוע משתעבד. אבל אסמה כותב במקור מספר, אסמה כותב במקור מספר 10, והערבות דידן הן בשביל הקנס, שאין יכולים לחזור משום בושת, ולא ערבות בשביל הנדוניה. אסמה אומר, תדע לך שהערבות בשטר התנאים, זה לא ערבות באמת בשביל הנדוניה, אלא ערבות בשביל הקנס. מה הכוונה? הקנס של הבושת. מה הכוונה? מסביר החלקת חוקק במקום מספר 11, וכלומר, אף שכותבים אתה ערב קבלן בעד הנדוניה, וקבלן משתעבד לכתובה והוא עדין הנדוניה, מכל מקום היה יכול לומר קודם לחתונה, אני חוזר בי ואל תנסו לזה לזה, ואתכן ערבות לא לאישה בכתובתה ולא לחתן בעד נדונייתו, וכמו שנתבייר בצור חושב שפת רשימן קוף למד א', הרי כאמור, ראינו ברמו מקודם, שהערב לנדוניה יכול לחזור בו רגע לפני החתונה. כל זמן שההלוואה לא התבצעה, שהחתונה לא התבצעה, הוא יכול לחזור בו. אז אם כן, מסביר חלקת מחוקק, מכיוון שהערבים קבלנים יכולים לחזור בהם, אז אני אומר למה הערבות פה? על כוכב צריך לומר שאתה משום בושת. כלומר, הערבות היא לא באמת על הנדוניה, ולא באמת על הערבות בשטר התנאים זה לא על הנדוניה, זה ערבות על כך שאם אחד מהצדדים יחזור, אז הוא יפצה את השני בתשלום של בושת. כיוון שהוא גורם לו בושת לכך שהתבטל השידוך, וזה בושה גדולה לצד השני, אז הוא מפצה, אז הערבות זה על הבושת ולא באמת על הנדוניה. ככה מסביר החלקת לחוקק, ודבר מאוד מאוד מעניין, ראיתי במקום מספר לא רק בושת, יכול להיות שבינתיים היו הוצאות, מישהו כבר הוציא הוצאות, מה עם זה? תשמע, ההוצאות, אני לא יודע אם הוא, בעיקרון אתה צודק, כשמבטלים שידוך, אז למשל, אם הצד של החתן כבר הלך ושכר אולם, ושילם, עקרונית, הערב יכול, כל זמן שהוא לא ניסה, זאת אומרת, אפילו יום לפני. נכון. כל ההוצאות כבר היו. אבל ההוצאות, מי שצריך לשלם, זה הצד שביטל. מדין הוציא הוצאות על פיו, שזה דין הדגרמי. הערב מבטל. לא, תשמע, הערב מבטל את הערבות שלו, אבל הצדדים לא צריכים לבטל בשביל... אם אין ערב, אז אני אומר רגע אחד, אין ערב, הכל מבוטל, נו? אני לא יודע. העסקה היא עסקה... העסקה צריכה להיות עסקה גם בלי הערבים. אז בשביל מה יש לנו כל המצד הזה של הערב, נו? טוב, אני שומע מה שאתה אומר, רבי דוד. אתה אומר שהצד של החתן או הצד של הקרא הסכים לעסקה הזאת רק בגלל הערבות, ועכשיו הוא כבר הוציא הוצאות, ואז אם הערב חוזר בו, אז אולי יחייב אותו מצד הוצאות. נכון. שומע. שומע את הדברים שלך. תראה מה ראיתי במקור מספר 12. תשובה באתר דין, שהכותב שם הרב המשיב, שמעתי בשם הגאון רבי זלמן נחמיה גולדברג שליטא, שחתימה על ערבות בתנאים אינה מחייבת, כיוון שבעיני האנשים זה כיבוד בעלמא. אוי, לא.
וזה חידוש מאוד מאוד גדול, שאנשים היום, כאשר מבקשים הם להיות ערבים בשטר תנאים, השאלה נשאלת האם הם באמת מבינים למה הם מכניסים את עצמם. הרי בשטר תנאים כתוב כמפורט בשטר זיכרון דברים. אז נניח שהאבי הקלה הבטיח סידור מלא, דירה בירושלים. אם בסוף הוא לא ישלם את הדירה הזאת בירושלים, בבית וגן נניח, אז הערב יצטרך, הערב העומד מצד הקלה יתחייב לשלם? הוא מבין את זה? הוא מסתובב, הוא מבין שיש פה איזה כיבוד, כמו שיש עדים, אז יש עריבים, זה סוג של כובד. אז הוא אומר רב זמן נחמיה, לכן יש לומר שחתימה על ערבות בשטר תנאים, אף על פי שהוא חותם ועושה קניין, היא לא מחייבת. זה חידוש מאוד מאוד גדול. טוב. מרגיש. אז הכל גולוף גשפט. האמת היא שהשטר תנאים הזה, יש הרבה שאומרים שהוא באמת לופט גשפט, הוא באמת לא מחזיק מים, כי יש פה בעיה. יש מושג שנקרא קניין אתן. זאת אומרת, אדם יכול לחייב את עצמו עכשיו. אדם לא יכול לחייב את עצמו לתת בעתיד. זה קניין דברים, זה נקרא אסמכתא, וזה קניין אתן. ובעצם מה זה שטר תנאים? אני מתחייב לתת. אתן, בעתיד. אז יש אומרים שבאמת שטר תנאים זה לא תופס, ועושים את זה רק בשביל שהגמרא אומרת שמי שמקדש ולא ישידוך, היו מקים אותו. צריך לגשת לקידושין מתוך רצינות, לעשות שידוכים, ובאמת יש בספר הנחלת שיבה, שזה ספר שטרות על כל הכתובות והתנאים, יש מושג שנקרא תנאים אחרונים, שרגע לפני הנישואים היו עושים עוד תנאים, ואז כל צד היה מחייב את עצמו עכשיו, לא אתן בעתיד, אלא עכשיו הוא מחייב את עצמו. אז באמת יש אומרים שהשטר תנאים הוא באמת לא מחייב. אז עכשיו תשמע דבר מעניין. היה פעם מקרה, ופה אני גם אראה לכם, ראיתי את זה היום, פסק דין בבית המשפט, אני אשתף אתכם את האתר שראיתי את זה, בואו נראה אם זה פתוח לי פה, שנייה אחת, רק רגע. אפשר להתחייב הדיסק של אברהם פריד. אתם רואים משהו עכשיו? ראינו את הדיסק של אברהם פריד. רגע, שנייה אחת. יש פה פסק דין בין שני צדדים. תראו את הפתח דבר. בדרכז פסק דין זה ניצב שטר תנאים, וורט, אשר נערך כנהוג בחוגים מסוימים בחברה החרדית לרגל אירוסיהם של מר ד' סמכתת, שזה הבן, וגברת ח' ר' סמכתת, שזו האישה הקלה הטובה, במסגרת הוורט נעשתה התייחסות לדירה בקומה השנייה שבבית הוריו של התובע, וגברת זה האימא. זאת אומרת, מה שקרה שמה, שבוורט עשו שטר תנאים, וההורים של החתן התחייבו לתת, הנה, יש פה אפילו בהמשך, יש פה את השופט, השופטת, מצטטים בפסק הדין את שטר התנאים. שטר תנאים וכו' וכו', בין ענת רץ דדים, העומד מצד החתן, הבחור המופלג, עומד מצד הקלה, ראשית דבר, הבחור עיסה למזל טוב את בת גילו, הבתולה, המעוללו, תחיל בחופה וקידושין, כדת משה וישראל, ואלי הבריחו ואלי אלימו לא זה מזו ולא זו מזה, רק ישלטו בלכתם שווה בשווה, וידורו באהבה ואחווה ושלום ורעות. מורינו הרב, מם סמך תת, העומד מצד החתן, שזה אבא של החתן, מתחייב הדירה הסמוכה לדירתו ברחוב כך וכך, פלוס 7,500 דולר. וגם להלביש את החתן מלבושי כבוד, בגדי חול, בגדי שבת ויום טוב, כמנהג בעלי בתים חשובים. מורינו הרב א' קוף, שזה האבא של הכלה, מתחייב סך כולל הוצאות החתונה, 25,000 דולר, אשר יופקדו לחשבון הזוג שיפתח,
וגם להלביש את הקלם על בושי כבוד, בגדי חול ושבת וכו' וכו'. אז, ואז למטה היה כתוב, שאבי הקלה ייתן 7,500 דולר מיד מזומן, והיתרה בסך בתוך שנתיים. מה שקרה בהמשך, זאת אומרת, האבא של החתן התחייב לתת לזוג את היחידה, את הקומה השנייה של הדירה שלו. מה שקרה בהמשך, שהוא השתמט מלתת את הדירה הזאת. ובסופו של דבר זה הגיע לבית המשפט, שהזוג טבע את ההורים של החתן, שהוא לא מקיים את ההתחייבות שכתובה בשטר התנאים. ואז בית המשפט נדרש לשאלה, האם שטר התנאים מחייב, האם יש לו תוקף של חוזה, והצד, ההורים של החתן טענו שהשטר הזה לא מחייב, לא מבחינה הלכתית ולא מבחינה משפטית. השופט פה פסק ששטר התנאים מחייב, זה חוזה לכל דבר ועניין, ופחות או יותר, באמת ההורים צריכים לשלם, על פי שטר התנאים, לשלם את ה... להעביר לרשות הזוג את היחידה של, של הדירה שלהם, את הקומה השנייה של הדירה שלהם. רק הייתה שם בעיה שאי אפשר למכור רק חלק מהדירה, אבל כל פנים, זה מעניין שמבחינה הלכתית, באמת יכול להיות שבית הדין היה פוסק כאן, שאי אפשר להוציא את הדירה, בגלל שזה קניין אתן, וזה קניין דברים. בית המשפט לעומת זאת הסתכל על השטר הזה, כשטר תנאים מחייב וחוזה לכל דבר ועניין, ויש פה בעצם פסק דין ארוך, מאוד מעניין, שקראתי, קצת עברתי עליו היום. אז זה דבר מעניין לגבי ההסתכלות השונה על השטר התנאים הזה. הכל פנים, השטר הזה הוא שטר חשוב, הוא שטר שנהוג לעשות בקהילות האשכנזים בשעת האירוסין, וצריך להתייחס אליו ברצינות. מבחינה הלכתית יש לדון בו. הערבות לנדוניה, ראינו שיש בזה נידון, ערבות לכתובה בעיקרון לא משתעבד, אלא אם כן הוא קבלן, או שמדובר בין אבא לבנו. טוב, מורה ורבותיי, שר כוח על ההשתתפות, על ההשתתפה. יכול לשאול שאלה? כן, צריך לתת קיום לשטר התנאים? מה זאת אומרת קיום? האם ללכת עם זה לרשם או משהו, לבית המשפט או משהו? או איידים, איידים, אני יודע מה, משהו שיחתמו ו... יש איידים. כל השטר הזה מנוסח בצורה כזאת... אוקיי. הנה, וגם על... האמת שהתכוונתי לשאלה שנייה, וגם על זיכרון הדברים יש... לכאורה... יש חתימת איידים. לא, לא. לכאורה, אם... זה חלק אינטגרלי ממנו, לא? זה כן, אבל אם שני הצדדים חתמו בחתימת ידיהם על השטר זיכרון דברים, והעדים מעידים שעשו קניין על השטר תנאים, שבשטר תנאים הוא מפנה לשטר זיכרון דברים, הרי שהשטר תנאים בולע את שטר הזיכרון הדברים, וזה נהפך להיות, כן, והעדות היא בעצם על... גם על הקניין שנעשה, על ההתחייבויות שכתובות בשטר הזיכרון דברים. אין אפשרות שמישהו יגיד מחר, הוסיפו לי לזיכרון הדברים. טוב, זה הוא יתן טענות, אז אולי אחר כך בית המשפט, לא יודע, אז אחר כך יצטרכו לדון, האם... לא, לא, הוא יצטרך להוכיח את זה. טוב, ו... תשמע, בכל דבר אפשר, גם בשטר הזה למשל מישהו יכול, לכן צריך לעשות כל שטר, צריך להקפיד על, על הלכות שטרות, מה זאת אומרת? שלא להשאיר רווחים, ואם יש מחיקות, אז צריך לעשות איזה קיומים. כל שטר שעושים צריך להקפיד על כמה וכמה דברים, כדי שאחר כך לא יהיה, לא יהיו בעיות, ושזה כמה וכמה סיבנים בשולחן ערוכו של משפט. איך כותבים שטר בלי שאלות אחר כך של טענות זיוף ואוספות שורות, מחיקת שורות וכו'. אוקיי. טוב, שר כוח. ברוכים תהיו, תודה רבה. לילה טוב, לילה טוב לכולם. כל טוב להתראות.